אנחנו עדים בחודש האחרון למסע הפחדות ואיומים חסר תקדים של מערכת הביטחון. מהלכים אימים על עם שלם ועל הממשלה. אני זוכר דברים מהסוג הזה לפני הכרעות בממשלה על תקציב. אבל אני לא זוכר אפילו מקרה אחד שאחרי שנפלה הכרעה, דרך אגב, מערכת הביטחון קיבלה תוספת על חשבון קיצוץ פלט בכל המשרדים האחרים, אבל בלי קשר לזה, אני לא זוכר מסע כזה של הפחדות ואיומים על מדינה שלמה לאחר שנפלה הכרעה בממשלה. אנחנו חיים במדינה דמוקרטית. לא הצבא ולא משרד הביטחון קובע את סדר העדיפויות. ממשלת ישראל קבעה את סדר העדיפויות בהחלטה שהתקבלה לפני חודש וחצי, שראש הממשלה הוביל, שהממשלה הצביעה עליה, ובמדינה דמוקרטית שהממשלה מכריעה, הצבא מצדיע